תודה רבה. איזה כיף לראות את כולם פה היום, באמת חברים. תודה שהצטרפתם לסשן שלנו היום. לי קוראים מיכאל ויחד איתי עומד תומר. שנינו יועצים בצוות ה-Professional Services של רדת ישראל. תודה רבה חברים. והיום החלטנו שזה יהיה רעיון טוב לקחת אתכם לאיזשהו מסע. מסע שאנחנו עברנו יחד עם מספר לקוחות שלנו, מסע לכיוון compliance and security בסביבות מולטי-קלאסטר ב-OpenShift. והרעיון תכלס זה לקחת את הידע והניסיון שצברנו בשנים האחרונות, יחד עם ההתעסקות שלנו ב-OpenShift, יחד עם לקוחות וטכנולוגיות של רדת, ולקחת את זה צעד אחד קדימה, יחד עם תפיסות מודרניות של ניהול policies ו-compliance בסביבות במולטי-קלאוד, בענן היברידי. אז כדי לרדת רגע לרזולוציה של מה שאנחנו רוצים לדבר עליו, הייתי רוצה לדבר איתכם קודם על התהליך שלקוחות שלנו עברו בזמן האחרון. איך ארגונים התחילו בכלל את ה-security consideration שלהם בתוך הסביבה שלהם. כך שאם אני מסתכל שנייה לפני 5 שנים, על סביבות של לקוחות שלנו שעבדו לפני 5 שנים, לפני שבכלל התחילו הרבה מאוד פעמים את המעבר לסביבות קונטיינריזציה, יש לנו איזשהן אפליקציות שמחוברות מפרונט-אנדים, מבק-אנדים, איזשהו דאטאבייס, שכל קומפוננטה היא איזשהו רכיב וירטואלי, איזשהו וירטואל משין שרץ, בין אם זה על איזשהו ויספיר או איזושהי פלטפורמת וירטואליזציה כזאת או אחרת. יש לנו איזשהו לוד בלנסר ופיירוול שמחבר את היוזרים שלנו אל תוך הסביבה הזאת. סביבה שהיא די טרדישיונל, די פשוט ודי קל להסתכל על זה וגם להכיל על זה איזשהו security policy. לאנשי הסקיוריטי, לאנשי הקומפליינס שלנו, היה הרבה יותר שליטה וראייה על גבי מה שקורה לנו בתוך הסביבה. יכלו לבוא ולהכיל network policies תכלס על הפיירוול, להגביל גישה, יכלו לנטר איזה גרסה שיש לנו לכל שרת, גרסות אפליקציה כאלה ואחרות, היינו הרבה יותר פשוט לנהל את הדברים האלה ולוודא שהסביבה שלנו היא compliant ו-up to standard. לאחר מכן, אנחנו התחלנו להתקדם לאיזושהי סביבה שהיא טיפה שונה במהות שלה. לקחנו את אותה אפליקציה שהייתה לנו מקודם, הפרונט-אנדים, הבק-אנדים, הדאטאבייסים וכו', ומיגרטנו אותה ל-OpenShift. ברגע שאנחנו עשינו את המיגרציה הזאת ל-OpenShift, אנחנו שינינו בעצם את איך שאנחנו אמורים להסתכל כאנשי אבטחה וכאנשי קומפליינס על האפליקציה ועל ה-workload שלנו. אנחנו התחלנו להסתכל על הדברים האלה בצורה כזאת, שפתאום האפליקציות שלנו רצות ב-shared space ביחד, ככה שיכול להיות שיש לי קונטיינר של front-end וקונטיינר של back-end שרצים בעצם על אותו ה-worker node, יש לנו API משותף לניהול של כל האובייקטים האלה, ויש לנו תכלס פלטפורמה אחת שמריצה workload של מספר לקוחות, ותכלס, מראייה ראשונה של אנשי security, אנשי compliance officers, ראו את זה כסיוט של ניהול והחלה של הפוליסה שלהם, הפוליסי שלהם, על גבי אותו, על גבי אותה הסביבה. עכשיו, התחילו לבוא ולהתמיד עם כל מיני שיטות כאלה ואחרות על ניהול של OpenShift Cluster בודד, אבל אז נוצר כאב ראש נוסף. על גבי אותו OpenShift, אנחנו התחלנו לבוא ולהתמודד עם תפיסות ענן היברידי, תפיסות ענן של מולטי-קלאוד, ומקודם הצגנו את זה כמשהו שהוא מטורף, ושאנחנו יכולים לעשות מיגרציה בין ענן אחד לענן שני, ולעשות דברים שהם מאוד מאוד מרהיבים, אבל יחד עם זה, יש לנו פה אספקטים מטורפים של מה שאנחנו צריכים עכשיו לדעת להתמודד איתו, בהתאם לתקינה והבטחה ארגונית, שפתאום יש לנו מספר קונטיינרים, מספר רכיבי אחסון, מספר וורקלודים עצום שרץ לי על גבי הרבה מאוד קלאסטרים, ופתאום אני צריך לדעת להתמודד עם זה ולהכיל את התקינה שלי, להכין את ה-compliance regulation שלי על גבי אותה הסביבה. ופה אנחנו נכנסים לאיזשהו פלונטר, אנחנו נכנסים לאיזושהי בעיה שאנחנו צריכים לדעת להתמודד איתה גם פה. אז, אוקיי, סליחה, הסתנכרן. אז כדי לקחת רגע את הסביבה הזאת ולהתאים אותה לרגולציה ארגונית, בקוברנטיס נוצר, בקהילה של קוברנטיס נוצרה איזשהו וורגרופ שהחליט להגדיר באופן חד משמעי איך אנחנו מנהלים תקינה בתוך סביבות ה-OpenShift. לוורגרופ הזה הם התחילו לבוא ולייצר איזשהו פתרון שנקרא Policy-Based Governance. ועכשיו אנחנו נעבור בעצם על הפונדמנטלס שלו וניכנס טיפה יותר לעומק של ה-Policy-Based Governance, ולאחר מכן נביא את המושכות לתומר, שייקח את זה יותר פנימה ויסביר לנו איך אנחנו מיישמים את זה גם באמצעות דמוים טכניים
של התפיסה התיאורטית שאני הולך להציג לכם בדקות הקרובות. אז הבסיס של אותו policy based זה לא מסתנכן לי. תן לו עוד אחד. אוקיי, אז הבסיס של אותו policy based governance זה שיש לנו שלוש נקודות עיקריות שבהן אנחנו בעצם מכילים ומנהלים את הפוליסיס שלנו. ככה שאם אנחנו מסתכלים על הנקודה הראשונה, שזה הפוליסי אדמיניסטריישן פוינט, יש לנו בסוף איזשהו קומפליינס אופיסר, איזשהו בן אדם בארגון, שהוא מכתיב את התפיסת סקיוריטי קונטרול, את הסקיוריטי סטנדרט שהסביבה שלנו אמורה לעמוד בה. משהו שהוא אגנוסטי לחלוטין, משהו שהוא גדול ורחב, לא קשור ותלוי בשום פלטפורמה, ויש לנו בסוף בעזרת איזשהו צוות SREs, לוקחים את ההגדרות סקיוריטי שהוצבו על ידי אותו קומפליינס אופיסר, ומכילים אותם על גבי מספר קלאסטרים. כאן אנחנו רואים שאותן פוליסיז שמוגדרות ברמה הסקיוריטי, היי-לבלי של הסקיוריטי סטנדרט, יחד עם ה-SRE, אנחנו לוקחים אותם והופכים אותם לטכניות, לדברים פרקטיים שאנחנו יכולים לקחת על גבי ה-OpenShift שלנו וליישם ולפרוס אותם, ומכילים אותם על גבי קלאסטרים של OpenShift. על גבי הקלאסטרים של OpenShift יש לנו עוד איזושהי נקודה נוספת, חשוב לזכור, שקוראים לה Enforcement, Policy Enforcement Point. שבתוך אותו Policy Enforcement Point, אנחנו בעצם לוקחים איזשהו מנוע Policy Management, שאחראי לאכוף את אותו הפוליסי. והרכיב האחרון שיש לנו זה ה-Policy Information Point, שאותו Policy Information Point אחראי על להציג לי את התוצאה של אותן הפוליסיז. והרבה מאוד פעמים גופי סקופס כאלה ואחרים, צוותי סקיוריטי אחראים על להסתכל על אותו policy information point, ובאמצעותו לוודא מה המצב של הקלאסטרים שלי בסביבה. עכשיו בואו ניכנס טיפה יותר לעומק של כל אחת מהנקודות האלה. אם אנחנו ניכנס לפוליסי administration point ואנחנו ננסה להבין איך אנחנו מיישמים אותה, אנחנו נסתכל על זה בנקודת מבט הבאה. יש לנו את ה-compliance officer ויש לנו את ה-SRE team שלי. דבר ראשון שקורה זה שהקומפליינס אופיסר שהיא לוקח ומגדיר מסמך גדול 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 של עשרות מאות עמודים של איך שהוא רואה את הסקיוריטי בארגון. אחר מכן הוא מעביר את התפיסה הזאת לגופי ה-SRE שלנו, לגופי הסקופס גם, והם ביחד לומדים ועושים education לכל הסביבה שלנו, לכל האנשים שנמצאים על מנת להבין מדוע בכלל אנחנו נמצאים במקום הזה, מדוע אנחנו צריכים לעמוד בסטנדרט הזה. ולאחר מכן, בליווי ה-compliance officers, אנחנו באים וכותבים את ה-technical controls שאנחנו אמורים לעמוד בהם בסביבה שלנו. ככה בעצם אנחנו יוצרים custom compliance standard, ואנחנו מנהלים את ה-policies שלנו על בסיסו. עכשיו, בואו ניתן איזושהי דוגמה לאיזושהי רגולציה שמכתיב לנו compliance officer, ונראה איך אנחנו מכילים אותה באמצעות איזשהו technical control פרקטי על ידי ה-SRE. אז ה-organizational IT control שלנו בא ואומר, אנחנו צריכים שכל הגישה לקלאסטרים שלנו תהיה מאובטחת. משהו שהוא אגנוסטי וכללי. יחד עם ה-SRE-ים שלי, אנחנו יכולים לבוא ולהגיד, בואו ניקח שכל הראוטים שלנו, כל האינגרס שלנו לתוך הקלאסטרים, יהיה מוצפן בהכרח. ככה שה-SRE-ים בא ומיישם משהו שהוא תכלס OpenShift-י וניתן ליישום בתוך OpenShift, באמצעות איזשהו פוליסי. איך הפוליסי הזה נראה? אנחנו נדבר על זה עוד מעט. אבל תכלס, זה היישום הפרקטי שאנחנו יכולים לבוא וליישם, חלק לפחות מה-compliance standard שמגדיר לי ה-compliance officer שלי. בנוסף לזה, עוד איזושהי דוגמה של הרבה מאוד פעמים, אנחנו אומרים שמידע רגיש של אפליקציות צריך להיות מוצפן ב-data at rest. ככה שאיזשהו יישום פרקטי הזה ב-OpenShift יכול להיות לקחת את כל הסיקרטים שלנו וה-config mapים שלנו ולהצפין אותם בתוך ה-ECD. גם לזה אנחנו יכולים להכיל איזשהו פוליסי שיחול לי על גבי הקלאסטרים שלי. עכשיו, מאותו פוליסי מנג'מנט, אנחנו יכולים לראות פה דוגמה לאיזשהו פוליסי, ותומר ידבר על זה עוד הרבה בחלק שלו, אבל הפוליסי שלנו יהיו דקלרטיביים בצורת קוד, ואנחנו נוכל לנהל אותם, כבר נאמר הרבה מאוד פעמים, בתוך איזשהו גיט רפוזיטורי, ולהכיל את כל היתרונות שיש לנו בגיט-אופס, על גבי הפוליסי האלה, ולפזר אותם על גבי הקלאסטרים, ובצורה הזאת אנחנו דוגלים בכך שכל הקלאסטרים שלי חל עליהם ה-compliance standard הארגוני שחלחל מרמת ה-compliance officer לרמה הטכנית שיש לנו בתוך ה-OpenShift עצמו. זה ה-policy administration point. מנהלים את ה-policies ואיך אנחנו מנהלים אותם ואיך אנחנו ממליצים לנהל אותם בסביבות שלכם. עכשיו, אם אנחנו עוברים ל-policy enforcement point, שזה החלק הבא, והוא כולל בתוכו מספר מנועים שיכולים לבוא על ידי ביטוי ו... פרקטיקלי להגדיר את איך שהפוליסיז האלה חלים בתוך הקלאסטר שלנו.
אז יש לנו איזשהו אדמיניסטרייטור, שבסוף, באמצעות מספר כלים, מספר policy engines, יכול לאכוף את כך שאותו policy, אותו compliance standard, יחולי על הקלאסטרים. ואותם policy agents, engines יכולים לחול לי במספר life cycle stages של האפליקציה שלי. זה יכול לבוא לדוגמה לידי ביטוי בתוך הבילד environment שלי. אני יכול לבוא ולהגיד, ולקחת שני מפתחים, לאחד קוראים מיכאל ולאחד קוראים תומר. מקריות לגמרי. מקריות לגמרי. אחד קוראים למיכאל, אחד קוראים לתומר, ושניהם עכשיו מעבירים איזשהו תהליך CI, שבסופו של דבר הארטיפקט שלו, הפלט שלו, אמור יהיה לקום על גבי ה-OpenShift Cluster שלי. מיכאל היה טיפה שובב ושם לעצמו קוד malicious בתוך המניפסטים שהוא יצר, ועל בסיס אותו מניפסט שהיה לא טוב שנוצר ידי מיכאל, אנחנו יכולים לעשות אבלואציה אל מול אותו policy engine ב-enforcement point, ואותו policy engine או יפיל או יעביר לי את הבילד בהתאמה לסטנדרט הארגוני. עכשיו יש לנו גם את ה-deployment time, שאנחנו יכולים לבוא ולהגיד, יש לנו איזשהו policy שאנחנו מוודאים שאובייקטים שחלים, מניפסטים שחלים לי על הקלאסטר OpenShift שלי, יעברו גם איזושהי ולידציה אל מול כלי שמוודא את ה-deployment time. ככה שיש לי פה נגיד איזשהו כלי שנקרא gatekeeper שתומר ירחיב עליו מלא, ויש לי פה כלי שנקרא קייברנו שאנחנו לא נדבר עליו הרבה, אבל יש, אתם יחפש אותו בגיטאב, שני כלים ממש טובים שמוודאים לי deployment time, ועל בסיסם אני יכול גם או להעביר או להפיל deployment statuses ב-OpenShift. והסטייג' האחרון שאני יכול להתייחס אליו באותו policy governance based methodology, אני יכול לבוא ולהסתכל על runtime environment, שבסוף יש לי איזשהו פוד, יש לי איזשהו קונטיינר שרץ לי בפועל ואני יכול לבוא ולהגדיר שזה הקוד של האפליקציה שלי, ואם יש לי איזשהו גורם זדוני שבא והצליח להריץ קוד על האפליקציה שלי, על מה שקורה לי ברמת הרנטיים, גם לזה אני יכול להכיל איזשהו פוליסי, איזשהו סטנדרט של איך ומה אני עושה, על מנת לעשות איזשהו enforcement point, שאו יפיל את הפוד הזה בהתאמה, אם אותו בן אדם הריץ לי איזשהו קוד שאני לא רוצה שהוא יריץ לי על אותו הפוד, או יפיל אותו, או ימנע מלכתחילה מהפקודה הזאת שהריצו בתוך הפוד שלי מלהיווצר מלכתחילה בעצם. אז עברנו עכשיו על שתי נקודות עיקריות, שאחת נקראת policy administration point ואחת נקראת policy enforcement point. שתיהם בעצם גורמים לי סוג של, עוזרים לי לתפיסה של איך אני מגדיר policies, איך אני אוכף אותן. עכשיו, איך אני אראה את הפלט שלי, אם הקלאסטרים שלי compliant או לא? בואו נעבור רגע על סנריו שראיתי במספר ארגונים, במספר מקומות שאני עובד איתם, והסנריו הולך בצורה הבאה. יש לי שתי entities, אחד application developer והשני SRE, צוות system כלשהו. יש לי את הקלאסטרים שלי, בארגון הזה נגיד יש לנו 6 קלאסטרים של OpenShift שאנחנו מנהלים ואנחנו מגדירים, ובא בעצם צוות האפליקציה, הצוות האפליקטיבי, ואומר, אחי, מהר, אני חייב להוריד את האפליקציה שלי לפרודקשן, אין מה לעשות, אני צריך elevated privileges בשביל האפליקציה שלי, אין מה לעשות, הוא בא עם איזשהו פתק מהמנהל שלו ובא ואומר, סבבה, אנחנו צריכים לעשות את זה זריז, אחרת אנחנו לא עומדים בלוחות זמנים וכו' וכו' וכו'. אותו איש SRE, אותו איש סיסטם בא ואומר, טוב, סבבה, בוא נעשה את זה באופן זמני, נגדיר את זה, פשוט תגיד לי מתי אתה מסיים, כדי שנוכל להחזיר את ה-privileges של האפליקציה למצב שהוא פחות רחב, כמו שאנחנו מביאים לו בעצם. במצב הזה, כמו שאתם יכולים לראות, הקלאסטר יוצא ממצב של compliance, באנימציה המגניבה שהכנתי במצגת, ובעצם יצא לי לחוות שזמני הופך לקבוע בהרבה מאוד מהסביבות שעבדתי בהן, ואותו קלאסטר שבעצם יצא מקומפליינס, הוא לא היה היחיד שיצא מאותו קומפליינס ליין, והרבה מאוד מהקלאסטרים שלי קיבלו איזשהו דריפט. הנקודות האדומות זה קלאסטרים שהן חורגים בעצם באיזשהו אופן מהקומפליינס סטנדרט שלי. ואותו קומפליינס אופיסר שבא אחרי שנה, ומסתכל על הסביבה שלו ורואה שכל הסביבה שלו עכשיו קיבלה דריפט מטורף, בא ואומר, איך אני יכול לקחת את הסביבה הזאת, ובעצם לוודא שהיא תהיה קומפליינט אובר טיים. אותו compliance officer יבוא ויכתיב איזושהי תפיסה,
במקרה הזה אני מציג לכם איזושהי תפיסה של policy information point שאפשר לבצע, שבה ה-SRE וה-SecOps עובדים ביחד, ככה שה-SRE יכול לבוא ולהגיד, סבבה, בואו נשים את כל הפוליסיס שלנו בגיט, באמצעות pull request ו-merge request אנחנו יכולים או להוסיף פוליסיס חדשים, או לערוך את הקיימים בהתאם לאיך שאנחנו רואים את זה לנכון. ה-SecOps באופן אופציונלי יכול לעשות review לאותם policies ולוודא שהפוליסיס האלה עומדים בתקנות הארגוניות שהוכתבו בהתחלה בתפיסת הקומפליינס שלנו, ובסוף, מתוך גיט, הדברים האלה מושלחים לתוך איזשהו דשבורד אחיד שמציג בתוכו את כל הפוליסיס שלנו. אם אנחנו עומדים בהם, לא עומדים בהם. הירוק כמובן זה קלסטרים שאנחנו עומדים בהם, האדום זה קלסטרים שסטו וקיבלו איזשהו דריפט בקומפליינס שלהם. ובהתאם לסטטוס שלהם, בהתאם לסטטוס של איך שהם נראים, באיך שהם חווים בעצם את הוויוליישן שלהם מהגוברננס פוליסי שהכתבנו, הסקופס יכולים לנטר בעצם את אותו הדשבורד, או לקבל לחלופין את ההודעות האלה לתוך דשבורד אחר שהם מסתכלים עליו, ולבצע פעולות רמדיאשן בהתאמה לאיך שהם רואים את זה לנכון. ככה שבסוף אנחנו יכולים להגדיר את הפוליסיז מאיזשהו גיט, יחד עם הקומפליינס אופיסר, לנהל אותם משם באופן גיט-אופסי, לאכוף אותם בכל שלבי הלייפסייקל של האפליקציה שלנו בבילד, דיפלוי ורנטיים, וגם בסוף באמצעות הפוליסי אינפורמיישן פוינט, אנחנו יכולים גם להציג את זה חזרה לגופים הרלוונטיים בתוך הארגון. ככה שהארגון שלי יוכל לבוא ולהסתכל על איזשהו דשבורד אחוד, ולראות בתוכו את כל הטכניקל קונטרולס שאנחנו הגדרנו, והאם אנחנו עומדים בהם או לא. כל הטכניקה הזאת מחלחלת מרמה רגולטורית היי-לבלית, לרמה פרקטית שיורדת לשטח, לכל קלאסטר שנמצא לכם בתוך הארגון. וזה בתיאוריה. כל הדברים האלה, סליחה, זה דברים שאנחנו מסתכלים עליהם באופן שהוא היי-לבלי לחלוטין. וזה למה תומר נמצא פה, ותומר לוקח את עכשיו את השלב הבא ויסתכל על הדברים באופן שהוא יותר טכני, וילחלחתי לטפה את הידיים ויראה איך הפוליסיז האלה מיושמות בפועל. תודה, תודה. תודה רבה רבה רבה, מיכאל. על כל ההקדמה הזאת, באמת כל החלק התיאורטי וההבנה למה אנחנו עושים סקיוריטי ואיך לבנות את האסטרטגיה שלנו נכון, זה אולי ההתחלה של התהליך, ובשלב הבא אני בעצם יכול להראות לכם דוגמה אחת מתוך רבות, איך אנחנו הצמנו פתרון מסוים אצל כמה וכמה לקוחות כבר. פתרון אחד מיני רבים, מן הסתם יש עוד המון כלים ומוצרים שאפשר להשתמש בהם, אבל הפתרון שלנו גם מיישם את כל מה שמיכאל אמר, לקחת את רמת התיאוריה הגבוהה, להפוך את זה לקומפליינס בקוד, ובסוף להוריד את זה לקלאסטרים שלנו בצורה רחבה כמולטי-קלאוד. אני חושב שזה עובד לי רק. אוקיי, אז הכלי הראשון שאנחנו נציג פה הוא הקומפליינס אופרטור. למעשה, אנחנו, כדי לדעת איפה נקודות החולשה של המערכת שלנו, נרצה לסרוק אותה קודם כל. אז הקומפליינס אופרטור הוא בעצם אופרטור סטנדרטי, מבוסס על OLM שמונגש באופרטור אב על ידי רדאט. הוא למעשה, ברח לי. הוא למעשה מבוסס על OpenSCAP, סקנר של סביבות RHEL, ושוב, הוא מנגיש לנו את התפיסה של Compliance as Code, את כל הקונספט הזה, שהפוליסות שלי יכולות להיות מנוהלות בצורה סטנדרטית, ימלית לחלוטין, להיות שמורות בגיט שלי ובסופו של יום לרדת לכל קלאסטר חדש שאני אוסיף לסביבה. בוא נראה שצרץ לי, אוקיי, מגניב. ארכיטקטורה, קצת טכני, בכל זאת. אז קודם כל, ה-Compliance Operator מנגיש לנו פרופילים מוכנים מראש, שמבוססים על בנצ'מרקים מוכרים, כמו CIS וכו', שבעצם כל אחד כזה מכיל רשימת חוקים של דברים שאנחנו נרצה לסרוק על קלאסטר סטנדרטי של OpenShift, בהינתן best practices מסוימים, ולמצוא violation points, ריסקים אפשריים וכו', שבסופו של יום נרצה גם לפתור אותם, לסגור אותם, לעשות להם remediation. כמובן שגם אפשר לעשות פרופיל מותאם אישית לפי צרכי הארגון, חוקים רלוונטיים יותר, חוקים רלוונטיים פחות, למחוק, להוסיף וכן הלאה. דבר נוסף זה scan setting, אנחנו רוצים בעצם לומר לאופרטור האם לעשות remediation בצורה אוטומטית, האם לסגור את הפער שזיהיתי לבד, ואו האם אני רוצה להיות מסוגל לסגור אותו ידנית, כי אני לא רוצה לתת כל כך הרבה כוח לתהליך אוטומטי מסוים. בסופו של יום, הבן אדם, ה-SRE בשטח, המנהל של סביבת ה-OpenShift,
צריך לייצר אובייקט שנקרא scan setting binding, בעצם לוקח פרופיל, לוקח scan setting, מגדיר האם הרמדיאשן צריך לקרוא בצורה אוטומטית או לא, והסקן יתחיל לרוץ. בסופו של יום אנחנו נקבל raw results, שנשמר בתוך persistent volume claim, שאנחנו אחר כך יכולים לגשת אליו, לשמור אותו בדאטאבייס לאורך זמן וכן הלאה וכן הלאה. אבל אני דווקא מעדיף את הדבר הבא שהוא יציג לנו, שזה את ה-compliance check results, זה אובייקטים קוברנטיסיים, אני יכול דרך אותו API קוברנטיסי לגשת אליהם, לראות מה עבר, מה לא עבר, איזה נקודות חולשה יש לי פוטנציאלית בקלאסטר. והדבר האחרון בעצם זה ה-compliance remediation options, גם קומפליינס אופרטור יציג לי מה הוא יודע לעשות רמדיאשן לבד ומה אולי צריך אותי בצורה ידנית. אז זה עולם הסקנינג, בעצם הצגנו את קומפליינס אופרטור, קודם כל לדעת לומר מה בעצם, איפה יש לנו בעצם, הוא התחיל לרוץ לי לבד, איפה בעצם יש לנו פער ב... קונן, סליחה, קליקר זה חיה מעניינת. ומק בכלל למה לדבר. אז אמרנו, סקנינג, סרקתי את הסביבה, מצאתי את הנקודות חולשה שלי, והדבר הבא שאני ארצה לעשות זה לעשות מיטיגציה, ואחר כך אינפורסמנט, אני ארצה להיות מסוגל לעשות פעולה מסוימת שמעלה לי את רמת ההבטחה, ואחר כך גם לעשות פרוונשן ולשמור על זה ככה, ככה שזה לא ישתנה לאורך זמן. אז גייטקיפר, אופרטור ואדמישן קונטרולר, נתחיל עם אדמישן קונטרולר ראשונה. אדמישן קונטרולר הוא בעצם איזשהו סוג של פילטר, קוברנטיסי בילט-אין, שיודע לקבל API request, איזשהו בקשה ליצור או לערוך Kubernetes objects קיימים או חדשים, ואו הוא מאשר או חוסם את הבקשה מלקרות. במקרה הזה אנחנו מנסים ליצור איזשהו סרוויס מטייפ NodePort, זה נותן הרשאה לגשת ישירות לנוד מסוים ב-OpenShift. במקרה הזה, ה-Admission Controller Policy שיש לי, בעצם חוסם את הבקשה, כי אני כתבתי Admission Controller שלא מאפשר אותם להתקיים. הדבר הבא שאני יכול לנסות לייצר, זה סרוויס מסוג קלאסטר IP, שאותו דווקא כן מאשר, והדבר הזה כן יאושר ויופעל ב-OpenShift קלאסטר שלי. אז זה Admission Controller. שוב, אני יכול לכתוב אחד כזה לבד. כתיבה של אחד כזה לבד היא קצת מסובכת, היא דורשת קידוד, היא דורשת קומפילציה, build time, להפוך את זה לאימג', להריץ את זה על OpenShift, הרשאות גבוהות וכן הלאה וכן הלאה. למה להסתבך אם יש לי את Gatekeeper, framework, cloud native, ספציפית מותאם לכתיבת admission controllers בצורה נוחה ל-OpenShift. הוא מבוסס על Open Policy Agent, אני אכנס אליו עוד מעט. באמצעותו אני יכול לייצר שני סוגים של admission controllers, או ה-validation, שאו מאשר או חוסם בקשות, ואת ה-mutation admission, שבעצם יכול ממש לערוך אובייקטים שאני פוטנציאלית ארצה לייצר על הקלאסטר לפני שהם נוצרים. ושוב, את כל הדבר הזה אני עושה באמצעות ימלים, כמו שאמרנו, compliance is code, כולם נשמרים בגיטאב, אני לא צריך לכתוב פה קוד מסובך מדי, אני לא צריך לקמפל כלום, לעשות ביד לאימג'ים, לשמור אותם, לעשות להם אפדייט, אין קוד maintenance, אני רק עובד עם ימלים, בצורה נוחה. איך ה-open policy agent מאחורי הקלעים עובד? הוא מבוסס על שפת סקריפטים שנקראת רגו, מאוד מאוד פשוטה, בואו נראה אפילו דוגמה קטנה, יש לי את הסרוויס למעלה קודם שלא אושר, בואו נראה איזה policy בעצם מנע ממנו מלהיות מאושר. אז אפשר לראות פה למטה את הקוד רגו, מי שלא מצליח לראות, אני אקריא דקה. אני מחפש input שמגיע לקוברנטיס עם סוג סרוויס, ובנוסף שאותו input יש לו type מסוג NodePort. אם אני מזהה את שני הדברים האלה במקביל, אני לא רוצה לאשר את זה, אני אעשה pop ל-violation, והמסג' יהיה מה שכתוב במסג' למטה, ששוב, את זה אני הגדרתי. זה רגו במילה אחת, ואיך זה בא לידי ביטוי ב... בגייטקיפר, בואו נראה, שנייה נראה את זה. אז באמצעות שני אובייקטים, שאחד נקרא constraint והשני template, בטמפלייט יש לי את הרגו קוד שלי, ובקונסטריינט יש לי בעצם את הפעולה שאני ארצה לעשות לאובייקט, לאשר או לחסום אותו. במקרה הזה, enforcement action שם שווה deny, משמע כשמישהו ינסה לייצר אובייקט מסוג service type NodePort, זה יגיע לקוברנטיס קלאסטר שלי ויחסם בזמן היצירה, משמע עשיתי פה prevention. אז שוב, קומפליינס אופרטור, אני בעצם עושה סריקה לקלאסטר, אני אפילו אקפוץ לשם, לא, עוד רגע. אוקיי, זה ממש הדגמה, דקה. עוד אחד, עוד אחד.
יפה. עשיתי פה הדגמה, בעצם יצרתי את ה-constraint וה-template של gatekeeper, עשיתי להם apply לקלאסטר שלי, וכשניסיתי לייצר סרוויס מ-type notebook, כמו שאמרתי כבר קודם, הוא חוסם אותי, והוא גם מקפיץ לי הודעה ש-gatekeeper חסם את הבקשה, וש-user not allowed to create service of type notebook. שוב, זה מסג שאני שמתי בתור מי שאוכף את הפוליסה הזאת. והדבר הכי טוב שנייה בגייטקיפר, שנייה לפני שאני ממשיך, זה שאנחנו כבר עשינו הרבה מעבודה בשבילכם. הקישור הזה מוביל אתכם לגיטאב ריפו פרוג'קט שלי ושל מיכאל, וכמובן קונטריביוטורס נוספים, כולל לקוחות שלנו שכבר הטמיעו אותו בפרודקשן. למעשה פוליסות שאנחנו כתבנו מותאמות לגייטקיפר להכלה בהתראה של לחיצה וחצי, שכבר מעלות את רמת הסקיוריטי של הקלאסטר שלכם ברמה מאוד מאוד גבוהה, והאכיפה נעשית על ידי גייטקיפר מאחורי הקלעים. כמובן שיש פרויקטים נוספים, אבל אנחנו מציגים כרגע את זה. בואו נראה שהתקדמתי הלאה במצגת, מגניב. אז בעצם דיברנו פה על שני אספקטים עיקריים. הראשון הוא סקנינג, השני הוא פרוונשן. סקנינג נעשה על ידי הקומפליינס אופרטור, והפרוונשן על ידי גייטקיפר אופרטור. ועכשיו בואו נראה שנייה, נוסיף את החלק האחרון בפאזל, ונעבור דקה לתצורה של מולטי קלאוד. אנחנו בעצם רוצים לקחת את שני היכולות האלה. עוד שומעים אותי פה? לקחת את שתי היכולות האלה, ובעצם לעבור לתצורה של כמה קלאסטרים, שכל קלאסטר חדש שאני אוסיף לסביבה שלי, בין אם זה Edge, בין אם זה Raspberry Pi, בין אם זה קלאסטר סטנדרטי, סביבת פיתוח, סביבת פרודקשן וכו', אני עדיין אצליח לאכוף את אותו compliance security שהגדרתי, עם אותם חוקי gatekeeper policies, שכתבתי על כל הקלאסטרים שלי, גם החדשים וגם הקיימים כבר בבת אחת. אז בואו נראה איך זה נראה. זה קודם כל אנחנו עושים אותו עם Advanced Cluster Management, ACM, הסבירו עליו קודם גם ככה, אני לא צריך להסביר עליו יותר מדי. יש לו שני מנגנונים עיקריים שאנחנו מכירים ואוהבים לעשות בהם שימוש. הראשון הוא לאפליקציות. במקרה הספציפי הזה אנחנו מדברים סקיוריטי, אבל כן חשוב להבין שהוא עובד די על אותו עיקרון. במקרה של אפליקציה, מה שנשמר לי בגיט זה ה-Deployment Configuration של האפליקציות שלי. ה-ACM בעצם יעשה פול ל-Deployment האלה, ויעשה להם deploy על הקלאסטרים שהוא מנהל. וכשאנחנו מסתכלים על ACM Governance, Policy Engine, משמע הקומפוננטה שאחראית על אכיפת פוליסות על קלאסטרים, הוא ייקח את ה-Policies, Security Policies שלי מהגיטאב, ויעשה להם גם כן Deploy ו-Enforcement על הקלאסטרים שהוא מנהל, משמע אני יכול ליצור שכבה אחידה, Compliant של Security Structure, שכל קלאסטר שגם מנסה לעשות דריפט או שמישהו שינה בו משהו ידנית, יחזור למצב ש-ACM הגדיר. ככה שאני שומר על הסטטוס קומפליינס שלי כל הזמן בכל הקלאסטרים שתחת הניהול שלי. ודקה, זהו, רציתי להראות את השקף הזה. דמו טיים, אז אנחנו גם כן הלכנו על יותר קונסטלציה של הקלטה. בואו נראה שאני מצליח לעבור אליו בצורה נקייה. אני כן אסביר אותו תוך כדי, כי אנחנו כן נראה פה כמה וכמה כלים. אנחנו בעצם נראה כמעט את כולם, כל מה שדיברתי עליו. מצליחים לראות, נכון? זה נראה בסדר? מגניב. טוב, אז המסך הראשון הוא ACM, אנחנו מחוברים ל-ACM קלאסטר שכבר הרמנו מקודם. יש לנו טרמינל ישירות ל-ACM Hub, ויש לנו עוד איזשהו קלאסטר מסוים שאנחנו ננהל באמצעות ה-ACM. ואת הדשבורד לאותו קלאסטר. אז ב-ACM Hub עשיתי גליט קלון לפרויקט הזה. אגב, אחר כך אתם גם תקבלו אותו, תוכלו להריץ את זה בסביבות שלכם, להתנסות, לראות איך זה נראה. ניכנס לאחת התיקיות, קודם כל ניצור ב-ACM namespace ייעודי לכל הפוליסות בבת אחת, שיהיה לנו מקום מסודר לארגן את כולן, קראתי לו RHACM policies, ואובייקט שנקרא placement rule, שהוא בעצם יגדיר ל-ACM איזה קלאסטרים צריכים לקבל את הפוליסיז האלה, משמע אם יש לי קלאסטרים ברמת אבטחה שונה, עם צרכים שונים, נגיד Edge, שצריכים פחות policies, כי הם צריכים לעבוד עם latencies יותר נמוכים, ו/או Raspberry Pi, שיכולים לתמוך בפחות קומפוננטות, אז אני אגדיר אותם עם פחות פוליסות שירוצו מלכתחילה. אוקיי? קצת לא כל כך רואים, כי זה קטן, אבל תאמינו לי שכתוב פה שה-placement rule בוחר קלאסטרים שיש להם label בשם enforcement demo, environment demo, סליחה. עכשיו בואו נראה שיש לי פה כבר קלאסטרים שהוספתי ל-ACM, קלאסטר A, ותייגתי אותו עם environment demo label, כדי שהפוליסות שלי יוכלו עליו. אני יוצר את שני האובייקטים האלה. עכשיו אני רציתי להציג פה בעצם שאין לי אף אופרטור כרגע מותקן על הקלאסטר המרוחק, הקלאסטר הזה שאני מנהל באמצעות ACM. ואיך אני הולך להתקין את compliance operator ואת gatekeeper עליו דרך
ACM, ואיך הוא גם שומר על המצב הזה אחר כך לאורך זמן. אז קודם כל אנחנו הולכים להתקין את Compliance Operator. קודם כל אנחנו מתקינים דברים באמצעות ACM, עם אובייקט שנקרא Policy, שאומר דרך ACM לקלאסטרים שהוא מנהל, איזה אובייקטים צריכים להיות מוכלים עליהם. במקרה הזה, אנחנו, קצת קשה לראות, סליחה, אני מתנצל, במקרה הזה הוא אומר שצריך להיות פה שני אובייקטים, אופרטור גרופ וסאבסקריפשן, שנדרשים על ידי OpenShift כדי להתקין כל אופרטור שהוא. בעצם הוא יכיל את שניהם על הקלאסטר המרוחק שלי, ויתקין לי את קומפליינס אופרטור עליו. ופה אני בעצם קושר אותו עם אובייקט שנקרא placement binding, ל-placement rule שאמרנו קודם, שבעצם יכיל את זה על קלאסטרים עם תיוג של environment demo. אז בואו ניצור את האובייקט הזה ב-ACM, ועכשיו אנחנו יכולים לראות שהגענו לקלאסטר השני, הקלאסטר המנוהל, והוא התקין את קומפליינס אופרטור בשבילי על קלאסטר ההוא. ככה שכבר יש לי על כל קלאסטר חדש שאני אוסיף את הקומפליינס אופרטור הזה מותקן. דבר נוסף שרציתי להראות לכם פה רגע, זה בקומפליינס אופרטור עצמו כבר באים לי built-in profiles, כמו שהצבעתי לכם קודם. יש לי רשימה, בכל אחד מהם כזה יש לי רשימת roles שהוא הולך לסרוק, ולחפש vulnerabilities מאוד ספציפיים בכל אספקט ואספקט של OpenShift. ניהול משתמשים, הצפנה של ITCD וכו' וכו' וכו'. דבר נוסף שרציתי להראות לכם זה את ה-scan setting, האם ה-compliance operator אמור לעשות remediation אוטומטית, כן או לא, ועל איזה workerים להריץ את ה-scanning, האם גם על ה-workerים וגם על המאסטרים או רק על אחד מהם. דבר נוסף שאני רוצה להציג, אז בעצם יש לנו עד פה את ה-compliance operator מותקן על ה-managed cluster המרוחק. עכשיו דבר נוסף שאנחנו הולכים להריץ פה דרך ACM, זה בעצם את ה-object policy שיריץ scan על הקלאסטרים המרוחקים, על ידי יצירה של אובייקט סקן של קומפליינס אופרטור. דבר ראשון, היה לי את הקומפליינס אופרטור, התקנתי אותו לקלאסטר מרוחק. דבר שני שאני אעשה זה אריץ סקן, גם שוב מ-ACM על כל הקלאסטרים שלי. ובסופו של יום מקבל את התוצאה לתוך ACM. רק שנייה, ניצור אותו. אוקיי. קפצתי פה רגע לדף של ה-governance policy של ACM. רואים פה למעלה governance, ויש לי פה את שתי הפוליסות. הפוליסה השנייה בעצם מראה לי שיש לי את הקומפליינס אופרטור מותקן על הקלאסטר המרוחק, והפוליסה השנייה אומרת שעשיתי סקן, ושלא כל התוצאות של הסקן האלה יצאו תקינות, לא ראיתי פס על כולן, משמע, יש לי חלק מהפוליסות בפייל, וזה אומר שיש דברים שלא סגורים עד הסוף בקלאסטר, מבחינת סקיוריטי, ואני יכול עוד לעשות רמדיאשן בשבילהם. וגם בתוך ACM, אני קצת קופץ, אני יכול בעצם להציג את ה... קצת לא רואים, סליחה, אני יכול להציג את הריזולטס שקיבלתי מהקומפליינס אופרטור, מעצם זה שאמרתי לו שאני מצפה לעשות סריקה. וגם בפנים, על כל פוליסה ופוליסה שהוא סורק, אני מקבל גם description וגם instructions על למה הדבר הזה הוא מבחינתי פריץ בקלאסטר המנוהל, ואיך אני יכול לעשות mitigation לבעיה, או remediation, בעצם לפתור אותה ולסגור את הפער הזה. כמו שאתם רואים, בעצם עשיתי החלה של האובייקט הזה מה-ICM על הקלאסטר המרוחק, ועשיתי פה סינון, אני רוצה להראות לכם פוליסה מאוד ספציפית, שבעצם סורקת האם קיוב אדמין סיקרט קיים על הקלאסטר המרוחק, זה סיקרט ששווה למחוק אותו כשמתקינים קלאסטר חדש, כי זה נחשב לא מובטח, הוא רק לשם התקנה בלבד, ואחר כך צריך למחוק אותו. שוב, אני יכול למחוק אותו דרך הקלאסטר המנוהל, כמו שראיתם פה, יש לי שם בעצם delete secret, דרך ה-UI, אבל שוב, זה לא persistent, קשה לשמור על זה לאורך זמן, וכל קלאסטר, עכשיו אני צריך לזכור לעשות לו את זה. אני מעדיף לשמור את ההגדרה הזאת בצורת קוד איפשהו, אני עוד שנייה אראה לכם איך. ובעצם על כל קלאסטר חדש שאני אוסיף, הוא כבר ימחוק את האובייקט הזה אוטומטית. סבבה, מסמנים שאין לי כל כך הרבה מדי זמן, אז אני ממש אקפוץ רק לסוף, אני בעצם הולך להכיל פה פוליסי שימחוק את ה-Cube Admin Secret באמצעות ACM על ה-Remote Cluster. שלב הבא, אני רוצה לשמור את זה לאורך זמן, לעשות Prevention, אני אתקין את ה-Gatekeeper Operator, ופוליסי של גייטקיפר אופרטור, שימנע מהסיקרט הזה להיווצר עוד פעם, אני לא אראה את זה, מקסימום תקבלו את הדמו אחר כך, ובסופו של יום מה שיצא לי פה זה דבר כזה, יש לי קלאסטר אחד או רבים שאני נהל על ידי ACM, התקנתי עליהם קומפליינס אופרטור וגייטקיפר אופרטור, אחד, אני עושה סקנינג על כולם, רואה איפה הפערים שלי,
דבר נוסף, אני מתקין את הפוליסות שאני רוצה בשביל לשמור על קומפליינס אחיד לכולם מבחינת סקיוריטי, ועם הגייטקיפר אני בעצם אוכף את הסטייט הזה אצל כולם, ומבצע פרוונשן כדי ששום דבר חדש ואו לא רצוי לא ייווצר לי על הקלאסטר. זהו, תודה רבה לכם.